שלום לכולם, מה העניינים, מה נשמע? בדרך כלל אני מעלה כאן שיחות של אנשים עם בוט AI ואני מראה איזה אירוע. בדרך כלל אני מאוד מופתע מהאירוע, אבל זה לא מה שנעשה היום. במקרה של היום אני רוצה לספר לכם על דוקטור ממרכז הארץ שהתחלנו לעבוד איתה, אבל כל ההכנה לעבודה המשותפת הייתה מאוד מורכבת. היא הייתה מאוד מאוד סקפטית לגבי היכולת של ה-AI לפרק התנגדויות. היא טענה שהקהל מבוגר, שהוא לא מתכתב, והיו הרבה מאוד ספקות, ואני כל כך שמח שהיא החליטה את ההחלטה האמיצה לעלות. אני רוצה להראות לכם את ההודעה הראשונה שעלתה מאז שהקמפיין, מאז שהבוט הזה עלה לאוויר. בסדר? תראו. אוקיי, אז מה היה לנו כאן? היה לנו כאן לקוחה שהייתה מאוד מאוד סקפטית לגבי היכולות של ה-AI, לגבי השאלה האם AI יצליח לבצע משימות מורכבות שלפעמים אפילו פקידות אנושיות שלה לא מצליחות לעשות. וזאת ההודעה הראשונה שהלקוחה שלחה כאשר הקמפיין עלה. זה מטורף. אז תודה רבה, להתראות, ביי ביי.